בעזרת השם בראש השנה אנחנו נתקע בשופר. כמה תקיעות אנחנו תוקעים? 101. 30 בישיבה, 30 בתפילת 18, ועוד 30 בחזרה, ועוד 10 בקדיש האחרון, ויש לנו את המכה בפטיש, את השובר שוויון, התקיעה 101. למה תוקעים כל כך הרבה תקיעות? אז חכמים אומרים לנו שאנחנו תוקעים 100 תקיעות כנגד 100 יבבות שיבבה אמא של סיסרא. מה זה? מה הולך פה? מי זה סיסרא? סיסרא היה מצבי חזק שהיה הולך למלחמות ומנצח אותם בשש שעות. הוא היה כל כך חזק שמספר את הגמרא, כשהוא היה רואה צבי והיה רוצה לתפוס אותו, הוא לא היה רודף אחריו. הוא פשוט היה נותן צעקה. מהצעקה הצבי היה נבהל, היה מתאבן במקום, היה הולך, תופס אותו. כשהיה רוצה לשלוט דגים מהנער, אז היה לו זקן אבות ושיער ארוך. היה נכנס לנהר, יוצא החוצה עם שק של דגים. היה בן אדם חזק. כשהיה רוצה לכבוש עיר, מגיע לעיר, נותן צעקה, החומות היו נופלים. אז מלחמות הוא היה מנצח בממוצע של 6 שעות. באותו יום הוא לקח 900 כלי רכב, כלי ברזל, כדי להילחם עם ברק בן אבינועם. אמר לו, אמא שלו, מה זה? מה אתה צריך את כל הצבא הזה? זה ישראל. טוב, מתי אתה חוזר? אמר לה, כרגיל, עכשיו 8, אני חוזר ב-2. היא מסתכלת שעה 2, ותייבבם סיסרא בעד החלון, מדוע? בושש רכבו, מה זה בושש? בדרך כלל ב-6 שעות הוא מגיע. 2:30, הוא לא מגיע. 3, הוא לא מגיע. אמרה, בטח עכשיו תפס הרבה כסף, הרבה זהב, תפס, מצא לו איזה שידוך אולי. הוא לא מגיע. התחילה לבכות 100 דמעות. 100 דמעות הורידה. נו, ואם היא הורידה 100 דמעות, אז מה אכפת לנו אנחנו? קודם כל, איך אנחנו יודעים שהיה שם 100 דמעות? אז רבותינו סיפרו לנו, חכמים, אם אמרו 100 דמעות, יש 100 דמעות. למה? כי כל פעם שבן אדם בוכה, הקדוש ברוך הוא מוריד מלאך, והמלאך סופר את הדמעות שלו. אז המלאך ספר את הדמעות. תראו מה זה כוח של דמעה. הגג, הוא בכה בבית סוהר שלו, אמר, אני אמות פה בלי ילדים, נולד לו אמן. עשיו הרשע בכה 2.5 דמעות. הדמעה השלישית, תפסו לו אותה. בדמעות שליש. כדי 3 דמעות האלה. אז זה הכוח של הדמעות. אז אומרים רבותינו, תראה, זה כוח דמעה של אמא גויה. תחשוב לעצמך שבן אדם יהודי, שהוא נותן איזה דמעה, שהוא תופס את עצמו ברגע האחרון לפני תקיעת שופר, ואומר לבורא עולם, קיבלתי על עצמי, תגאל אותי, יכול לעזור הרבה, הרבה יותר. הרבה יותר, רק תתעשת ברגע האחרון. כותב הרב אלישיב, הבנים של קורח, אלקנה ואבי אסף. הם היו צריכים להיקבר באדמה, בסוף עשו להם מדרגה ויצאו החוצה. אז כתוב שמה שכל ישראל נסו לקולם. מה זה נסו לקולם? כתוב בספרים, לקולם ראשי תיבות, למנצח לבני קורח מזמור. זה ראשי תיבות לקולם. עם ישראל שמעו אותם, אומרים מזמור, הם יצרו את המזמור, זה מזמור שלהם. למנצח לבני קורח מזמור. אנחנו קוראים את המזמור הזה 7 פעמים לפני תקיעת שופר. הרב עובדיה אומר מספיק פעם אחת. תוקעים אותו 7 פעמים לפני תקיעת שופר. למה תוקעים אותו 7 פעמים לפני תקיעת שופר? אלה הבנים של קורח, הם התעשתו בשנייה האחרונה ולא הצטרפו למחלוקת של אבא שלהם, של קורח נגד משה רבנו. קדוש ברוך הוא יצר להם מדרגה, זכו להגיד שירה, זכו לראות ברוח הקודש את בניין בית המקדש, זכו שהבנים שלהם יושבים בלשכת הבזית, מבני בניהם יושבים בלשכת הגזית, מבני הבנים שלהם שמואל הנביא, זכו וזכו וזכו. למה זכו כל כך הרבה? כי הם התעשתו ברגע האחרון. ולכן אנחנו קוראים את המזמור הזה לפני תקיעה בשופר. למה? תסתכל את הבנים של קורח. התעשתו ברגע האחרון, קיבלו על עצמם תשובה, תראה למה הם זכו. אז אתה יהודי יקר, תתעשת ברגע האחרון. היא בכתה 100 דמעות, אתה לא צריך 100 דמעות. תתעשת ברגע האחרון לפני תקיעת שופר, תקבל על עצמך תשובה, תקבל על עצמך קבלה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יהפוך את העולם בשבילך. הרשש הקדוש כותב, אני ערב לכל מי שיקבל על עצמו קבלה קטנה לפני תקיעה בשופר, הוא כתב, אני ערב לו, שהקדוש ברוך הוא יהפוך לו את כל השנה כולה, יהפוך לו את כל השנים כולה. לכן אנחנו צריכים ככה לחשוב על הדברים האלה כשאנחנו מתקדמים לכיוון ראש השנה, תקיעה בשופר, עוד בתקופה של הקורונה, כמה אנחנו צריכים לקבל על עצמנו תשובה, שלא נפספס את הרגעים החשובים האלה. תודה רבה.